שיעור מספר 87 בשער הביטוחוין, המשך השתדלוס לעניוני גוף האודם בלבד, לא יסנסו את השם אלוהיכם. בעזרת השם יסבורך, שיעור 87, תי זיין, תושיס ורוישוי עטרס פוז. נמצאים אנחנו בשער הביטוח עמוד שינון א' ושינון בייז, מכיוון שכל כמה שורות זה שיעור בנפרד, אז צריכים לדעת איפה אנחנו מחזיקים כאן. מדובר כאן עכשיו לענייני גוף אודם בלבד ההשתדלות, והרבה, רבי נבחי בן יוסף, רוצה לשכנע אותנו שנהיה ברור בכל החיים שלנו שאנחנו חייבים לעשות השתדלות ללא קשר לתוצאות. כשעושים השתדלות לענייני גוף אודם בלבד, ואחרי שאדם המאמין, הוא יודע ברור, כמו שלמדנו מקודם, עם בירור אמונוסוי, שאדם ברור באמונה שלו, שמה שנגזר עליו במילא השם יעשה לו, וכל העניינים מסור לגזירי סבוירי, ושהבוירי בוחר לי בחירה הכי טובה, אז יכול להיות שאדם יהיה לו טעות ויגיד, אם כך, בשביל מה אני צריך לעשות השתדלות להביא לי פרנסה, בשביל מה אני צריך להשתדל לעניינים של הגוף שלי, הרי במילא נגזר עליי כמה שאני אחיה ואיך אני אחיה, בשביל מה? בשביל מה אני צריך לעשות השתדלות? כאן מגיע הרב ואומר לנו, והדוי מלו זה, כי אודום אף על פי שקיצו יומיד הסיום אוב קשורים בגזיר, אז בואי רסבורך, אמת, אתה חושב טוב, אתה לומד את הטוב, שהזמן שלך שאתה צריך לחיות, הכל קשור בגזיר הסבור יסבורך. ובכל זאת, יש עלו אודום להסגלגל לסיבויס החיים, אתה צריך לעשות השתדלות, וכבר למדנו בשיעור הקודם שהפס לכם אומר למה כתוב להתגלגל ולא לגלגל, כי האדם שהוא חזק באמונה יודע בשעת המעשה שהוא עושה השתדלות לעניינים של גוף אודום בלבד, שהוא צריך לקיום החיים, אז יודע, אני עושה את שלי, אבל השם מזמין לי את ההשתדלות, והוא מתגלגל, הוא נותן שהשם יעזור לו, לא שהוא מגלגל, אלא כל תנועות שלו מסורים ביד הבוירי, והוא לא הפועל, אלא מתגלגל, הוא נותן לשם לגלגל אותו. והוא עושה את ההשתדלות לסיבות החיים, כמו שלמדנו מקודם, שמה שנראה הכי טוב בשבילו, בעניינים של במאכול ובמשתה ומלבוש ובמועין לגור, כפי צורכוי כל אחד לפי הצרכים שלו, איך שהוא צריך לאכול ולשתות, והמלבושים, זה לא הרי המלבוש של סוג בן אדם כזה, למלבוש של סוג אחר, כל אחד לפי הקהילה שלו הוא צריך ללבוש למלבושים שהוא רגיל לזה, שזה הולך אצלו, וכך הוא צריך לחנך את ביתו, ובכן הדירה לפי התנאים שלו, כל אחד לפי צורכוי, אבל שלא יהיה לטעות, ולא יניח את זה על אלוהיקים, אל תשאיר את זה על השם, שיומר אדם יגיד בטעות, זאת אומרת ככה, הוא מתחיל להתחזק בביטוחן, והוא כבר חושב שהוא כבר הגיע לדרגה, שהוא יכול להגיד שאם קודם בגזירס הבוירי שאחיה, אם השם יתברך גזר שאני אחיה, ישאיר נפשי בגופי מבלי מזון כל ימי חיי. הרי אמרת לי שהתקציב של החיים זה כבר מראש השונה. מי יחיה? הכל כתוב וחתום, נכון? אבל במילא הוא ישאיר אותי לחיות. בשביל מה אני צריך לטרוח למזון? לא אתרח בבקשת הטרף ועמולוי. שמה אני צריך לטרח? כל כך קשה לעבוד, להביא טרף בבית, לקיום אודם בלבד. למה? במילא אני אחיה. זה לא נכון. זה לא תואם עם התוירו. נכון, צדקת בזה שהשם גזר לך כמה שתחיה. אבל הוא רוצה. כך הוא ברא את האדם שיהיה טבע, ואדם בנוי על שצריך לעשות את ההשתדלות לקיומו. וכן אין רואוי לאודום לאיקונס בסקונויס בביטחוינוי על גזיר הסבוירי. לא ראוי לאדם שיכנס, שהוא יהיה היוזם להיכנס בסכנה
והוא משתמש עם הביטחון שהשם במילא מה שהוא גזר עליי, אז כך יהיה, אז אני יכול להיכנס בענייני סכנה. אם אדם נקלע במצב של סכנה, כמובן שהוא צריך להתמודד, לעשות את כל ההשתדלות לצאת מהסכנה. אבל להיכנס לסכנה, זה לא. אז הוא נותן עכשיו דוגמאות קיצוניות, שכולם משוכנעים שזה באמת לא נכון, ומזה תלמד, אפילו שזה לא כל כך קיצוני, גם לא. אם אדם רוצה לשתות, ישתה סם מי המובס, הוא שתה משקה, שזה מסוכן. הוא יגיד, מה אכפת לי? השם גזר עליי כמה שאני אחיה, וכך יהיה. או שיסכן בעצמו להילחם עם הארי, הוא נכנס לגוב האריות, הוא הולך להילחם, הוא מסכן את עצמו, לעשות מלחמה עם האריה, והחיוס או רויס ללא ידויחק. אם זה לא בוער לך, אף אחד לא נתן לך את זה. כמובן, היו מלחמות, שאנשים עשו דברים של סכנה, עזבו וברחו באמצע מלחמה, נכנסו למקום סכנה, ביער כמובן, והלכו להילחם עם דברים סכנה. זה משהו אחר, כי רצו להינצל מהחיות הרעות של האנשים שרצו להזיק להם. אבל אדם שהוא לא נמצא במצב סכנה, למה שתיכנס בסכנה? או שישליך עצמו בים, או יבוא אש. הוא זורק את עצמו ומשליך בים, במים, שזה מוקם סכונה, או יבוא אש, והדוימל הזה, כל אחד יודע טוב את הדוגמאות, ממה שאין האדם בטוח בהן, ויסכן בנפשו, הוא לוקח סיכון, שהוא נכנס במקום שהעזק זה שכיח, ובתוירו כתוב מפורש שאסור לעשות את זה, וכבר הזירונו הקוצוב מזה, במה שאומר, בחומש דבורים, פרשה זבועס חנון, יש פסוק מפורש בסוף הפרשה, לא איסן עשו אס השם אלוהיכם, כאשר ניסיסם במסעו. לאו בתוירו, אחד משעשה לוין, אסור לנסות את השם מזבורך, כאשר ניסיסם במסעו, כמו שעשיתם את זה כבר. אז רשי אומר במסעו, כשיצאו ממצרים שניסו במים, כמו שנאמר בפרשס בשלח אחי, שעברו את הים סוף, התחילו לאכול מן, נו, מה יהיה עם מים? היש השם בקרבנו עם אוין, לפני המולק, אוי ואי, עשו ניסיון, ניסו את השם. אבל, אז יוינוס בנוזיאל, התנא הקדוש, מעמוקה, זה היקף היורצייט שלו בסוף סיבן, הוא אומר, התרגום יוינוס, שלאו דווקא במסו, זה לא היה רק חד פעמי הניסיון במסו, הוא אומר, כל הניסיונות שניסו, זה נקרא על שם הזה. הוא אומר בפסוק תזיין, עמי בני ישראל, הוו זהירין. הוא אומר, כלל ישראל, תהיו זהירין מאוד, במה? לא לנסות את השם יזבורך, כמו שנסיתם באיסרתי ניסיונין, באסור ניסיונויס. הפירוש מזה, שיש עוד ניסיונות, למה הוא אמר רק במעשור? מתכוון לומר, על הכלל ולא על המקום. כי לאחר הניסיון, כל מקום שעשית ניסיון, זה נקרא במסו, ולא בשעת הניסיון, זאת אומרת דווקא במקום של מסו. אז זאת אומרת שכל ניסיון לנסות את השם, אם הוא יעשה לי את הדברים שאני מתכונן, אני רוצה לעבור את הסכנה בשלום, והוא לא צריך לזה, זה לאו בתוירו. מאוד מתאים כאן עם השיעור ללמוד את הפירוש הרמב״ן. אומר הרמב״ן הקודש, לא יסנה שיש השם אלוהיכם, פירוש כאשר ניסיסם במעשו, שלא יתוימר, אם יש השם בקרבנו לעשות לנו ניסים. עושים כמו משחקים עם הקדוש ברוך הוא, בוא נראה. אני אהיה ילד טוב, אני אשמור מצווה ותוירו, ו... בוא נראה אם הוא ייתן לי הצלחה. יהיה, הוא ייתן לי פרנוסה. לא, זה לא נכון. אם יראו שהשם ייתן להם מים בנס, ילכו אחריו במדבר. כמו שאמרו כל ישראל, אם השם ייתן לנו מים, אז ילך אחריו במדבר. ואם לא, יעזבו אותו. לא, אין צורך. אם הוא לא נותן לי את הצרכים שלי כמו שאני רוצה, אז זה לא צריך.
זאת אומרת, הוא עושה את התנאים התוירו. אני מוכן לקיים מצווס ולעשות כל מיני זיכויים לקיים מצוות של התוירו, אבל בתנאי שהקדש ברוך הוא ייתן לי מה שאני רוצה. זה לא נכון. הוא אומר אחרי שכבר ברור בתורה שהשם יתברך עשה אוי סויסו מויסים, מוישה רבינו נביא השם דבר אמס בפיו, אז לא ראוי לעשות עוד שום דבר לניסיון. עברנו כבר את הניסיונות, השם יתברך הוכיח את עצמו, הוא עשה ניסים ונפלויס, כל מה שהוא עשה, ומי שהוא עושה כך, והוא מנסה את הפסוקים של התורה, הוא רוצה לעשות את הנובי, אז הוא אומר, זה לא נקרא שהוא מנסה את הנובי, הוא מנסה את השם יתברך, הוא רוצה לראות היד השם תקצור, אז בגלל זה אסור באף דורות לאף יהודי לנסות את התורה או הנביאים. לא ראוי לעבוד את השם על דרך הספק או שאלת מופת וניסיון. אני אעשה מצוות, אני אעשה כך וכך, ונראה אם השם יתברך יקיים בי והוא ייתן לי הבטחות שהוא הבטיח. אין רצון השם לעשות ניסים לכל אדם ובכל עת. מי אמר לך שאתה כבר ראוי שכבר הגעת לדרגה כזו גבוהה שהשם יתברך יעשה לך ניסים לפי ההזמנות שלך? לא ראוי לעבוד אותו על מנת לקבל פרס? ומילא הרמב"ן מעריך שם, אז בגלל זה באמת, פסוק אחרי זה כתוב, שומעו ותשמרו, אונס מצווי של השם אלוהיכם, וידי סובך וכובע של הציבוך, זה הפירוש, שצריכים לשמור את המצוות, אף על פי שכל מיני מצוות אנחנו לא יודעים את הטעם, אבל צריכים לקיים את זה כי כך כתוב בתורה, אתה תעשה את שלך, ותאמין לקדוש ברוך הוא שהוא יעשה את שלו, אבל אל תעשה תנאי במצווה. ההמשך שם בבואי שכנון ועושה איסו, היושב והטוב בעיני השם, אתה תעשה את היושב והטוב, תתנאי כמו יהודי טוב שוהים התורה ומצוות. ואני אומר לך כבר, לפני זה, למען נתבלוך, יהיה לך טוב. סויף הכובד לא בו, אומר הרמב"ן, ובואו עושו, וירשתו עשו, רצתו יבוא, אשר נשבע השם לאבו יסכו, השם מיטיב לטויבים ולשורים בליבו יסו. אז זה לא נכון באמת לעשות את המצווה עם ניסיונות, לנסות אותו. יש מצווה אחד, כולם יודעים, שכתוב במפורש בחז"ל שאפשר לנסות, כמו שכתוב באפטיר של שבס הגודל במלאכי ג' על נובי האחרון של כלל ישראל שקראו בערב פסח, הוביאו אס כל המעשר אל בייס אויטור ויתרף בביסי, תביאו את המעשר אל בייס אויטור וכך יהיה פרנוס לאלו שמשרתים אותי, ובחונו נינו בוזויס, אפשר לנסות אותי. מי אומר את זה? אומר, השם תבוקויס, מה תקבלו? הבטחה. אם לא, יפתח לכם. אי, סבו בויס השומעים, פריקויס אילוכם, ברוכו, עד בלידוי. מובטח ברכות. סדר, יש עניין מיוחד, יש היתר מהנובי, חז"ל במסכת סטיינס קדושים, אסור בשביל שתשא אשר, יש מתן סחורה בצידו, ומוגנים באמת מכל מיני נזוקים. אבל חוץ מזה, אסור? החינוך אומר את זה על מצווה סמייקה, מצווה תוף קוף מם ווב. כתוב בתורה בסוף, בפרשת כסייצי, ואוסיסו מעקה לגגחו, אומר החינוך, רישני, משורשי המצווה, לפי שאם היות השם ברוך הוא משגיח בפרטי בני אדם, נכון, ברור לך, ואתה יודע האמת שהשם משגיח השגוח הפרוטיס על כל הפרטים של כל בני אדם, ויודע כל מעשיהם, וכל אשר יקרה להם, טוב או רע, בגזירתו ובמצוותו, לפי הזכויות החיובים. וכעניין שאמרו חז"ל במסכת סחולין דף זין עמוד ב' למטה, אומר רב חנינא, אין עוד אמנוי כפצבוי מלמטו, אלו אם כן מכריזין עולוב מלמעלו. על כל מכה קטנה, הכל יש הכרזה מלמעלה.
אף על פי כן, צריך האדם לשמור עצמו מן המקרים הנהוגים בעולם. כך אומר החינוך על הפסוק של לעשות מעקה. היית יכול לשאול בשביל מה צריכים לעשות מעקה? אם נגזר שהוא ייפול, ייפול, ואם לא, אז לא. לא ככה. התויר אומר, תעשה שמירה, כי השם יתברך ברא את העולם שלו, הוא בנה אותו על יסודות עמודי הטבע, אומר החינוך. והוא גזר שיהיה האש שורפת, והמים מחבים הלהבה. וכמו כן יחייב הטבע, יש חוק בטבע שאם טיפול אבן גדולה על ראש איש, שיפול על סויני ישראל, שתרצץ את מוחו, המוח שלו מתפוצץ ונשבר לו הגוף, ומת. או אם יפול אדם מראש הגג הגבוה לארץ, הוא מת. והוא, השם יתברך, חנן גופות בני אדם, והוא נתן לנו, ואיפך באפו בנשמס חיים, עם דעס לשמור את הגוף מכל פגע. ואנחנו צריכים לשמור על שניהם ביחד. השם יתברך משעבד את גוף האדם לטבע, למה? כי כך חייבה חוכמתו, ואנחנו צריכים להיזהר. אמנם, בהיסטוריה של חז"ל, אנחנו יודעים די טוב מאוד, שאומר החינוך, אמנם יהיו קצת מבני אדם אשר המלך חופץ ביקורם, לרוב חסידותם ודביקות נפשם בדרכיו, שהם חסידים גדולים, אשר מאוי למען שהשם, כמו האבות הקדושים, עובס הגדולים, והרבה מן הבנים באמת, חוץ מאברום יצחק יעקב, היה ילד, בנים שלהם, דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, שהשם מסר את הטבע בידיהם, בהתחלה היה הטבע אדון עליהם, אבל בסוף שלהם כל כך התעלו, והם נהיו אדונים על הטבע. כמו שיודעים, אברום אבינו, הפילוהו בכבשן האש, ולא היה לו שום נזק. וארבעת החסידים שאמרו עכשיו, דניאל, חננה, מישאל ועזריה, שמו אותם באש הכי גדולה שהיה בעולם, ואפילו השערות של הראש שלהם לא נשרף שום דבר, אבל רוב בני אדם לא זוכים אל המעלה הגדולה הזאת. ומילא מצווה לנו התורה שלא להיכנס במקום מסכנה, לא נסכן את נפשותינו על סמך הנס. כתוב בתורה הסקוינים, אומרים חז"ל, כל הסומך על הנס, אין עושים לו נס. אם אתה סומך על הנס, אתה כבר מרגיש שאתה ראוי שיעשו לך נס, אז לא עושים לו נס. אז לכאורה אולי יש כאן קושיה, איך באמת נכנסו חנניה, מישאל ועזריה בתוך כבשן האש? את אברום אבינו הפילו, אבל את חנניה, מישאל ועזריה, היה להם ברירה אחרת. הם היו יכולים להישאר בבית. נבוכדנצר מסופר בתחילת דניאל, שהוא עשה פסל גדול, והוא נתן הוראה מכל הקהילות, מכל העמים, שכולם יבואו, כשיהיה הצלצולים והתזמורת, אז כולם קוראים ומשתחווים לפסל. מי שלא הגיע, אז לא, נשארת בבית, אז אתה לא חייב. אבל מי שמגיע, חייב שמה להשתחוות. נו, חנניה, מישאל ועזריה, היה להם ברירה להישאר בבית ולא לצאת. זה היה ביום הכיפורים, להישאר בבית, וזהו זה. אבל הם התחילו לעשות חשבון, התחילו ללמוד את הסוגיה, מה יגידו בעולם למחרת יום הכיפורים? נבוכדנצר הראש עשה פסל, וכולם משתחוו. אף אחד לא התנגד, איזה חילול השם יהיה. החליטו, אנחנו רוצים למסור את נפשנו לקידוש השם ולהיכנס באש. אבל אולי אסור לנו, אולי באמת כמו שכתוב כאן, לא יסנס את השם אלוהיכם, אולי ונשמעתם עוד לנפשתיכם, רצו להיות בטוחים שהם עושים דבר נכון. הלכו לשאול את הרוי שחבורה, את הרבה שלהם, דניאל, אנחנו רוצים למסור את נפשנו, זה נכון מה שאנחנו עושים? רוצים לעשות את זה, לצאת בחוץ, לא להישאר בבית, שכולם משתחווים, אנחנו נעמוד, וכך יהיה קידוש השם. אמר דניאל, אני גם לא יודע, נלך לשאול את הנובי, אורים ותומים, יחזקאל בן בוזי הכהן,
שהוא מדבר ישירות עם הקדוש ברוך הוא, ושאלה כזו גדולה, צריכים לשאול את הנובי. ודניאל שואל את יחזקאל, אמר לו יחזקאל, אני לא יודע מה לענות לך, המתין בבקשה, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. מונחו רויצים למסור את נפשו מלכידו שמחו, גידור יש להם, אתה תציל אותם, שואל יחזקאל. כה יאמר השם, חי עוני נאום השם, השם נשבע שהוא לא יציל אותם. שבועת השם, וואה. מי יכול לעמוד נגד שבועת השם? יחזקאל מעביר את השבועה לדניאל ומספר לו שהשם לא יציל אותם. כתוב שדניאל אומר המדרש בשיר השירים, אמרתי אלה בסומור, אומר המדרש רבי שדניאל התחיל לבכות, אוי אוי הצדיקים האחרונים של הדור, דור כזה חלש, יש כמה צדיקים שרוצים למסור את הנפש, והשם נשבע שלא יציל אותם, מאוד כאב לו, אבל הוא חייב להגיד את האמת, אז אומר את זה לחנני מישאל ועזריה, כל יאמר השם, השם לא יציל אתכם. במקום ליפול או להיות ברוגז, יש אנשים שבמקרה כזה אומרים, השם לא רוצה להציל אותנו, אז לא, נשאר בבית, אז לא צריכים לעשות את המצווה של קידוש השם. חוכמה גדולה ללכת לאש אם הוא כבר יודע שהשם יציל אותו. השם נשבע שלא יציל אותו. הם לא נפלו, מיד התוששו, ועל המקום הם אמרו, בין אם השם יציל אותנו, בין אם הוא לא יציל אותנו, אנחנו מוסרים את נפשנו ונלך, ואיש לקדש שם שמיים באוילום, לבשו את הבגדים הכי מפוארים שלהם, כתוב בדניאל פרק ד', ומתכוננים, ואומרים ברוכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קדשנו במצווה יסוד וציוונו לקדש שמו יסבורך בעולם. והחבל שהיה קשור אצלהם, שהולכים לאש, שלא יברחו, כבר קילומטרים לפני זה כבר נשרף החבל. הדליקו והבעירו את האש פי שבע, איזה אש הכי גדולה בעולם. והם שמחים שהולכים עכשיו לקדש שם שמיים באוילום. כתוב שם בפוסק שהם לבשו, דניאל פרק ג' פוסק רוף א', שלבשו בגדים מכובדים, מפוארים. על זה אומר הגמורה בסנדרין, דף צדיק בי זומד בי זה פרק חלק, תונת וירה באליעזר בן יעקב, אפילו בשעת הסכנה, לא ישנה אדם את עצמו מן הרבנות שלו. הוא נמצא בסכנה, לא, אל תיפול, אל תשנה את האישיות שלך מן הרבנות, ותלך מכובד. לומד את הגמורה מהפוסק הזה מדניאל, שאף על פי שהולכים לאש, לובשים בגדי מלכות, אומר רשי, שהרי חנניה מישאל ועזריה, היו לבושים בגדי תפארתן, כשהושלחו לכבשן, רואים מכאן, אל ישנה שלא יראה מבוהל ומפוחד. אל תראה שיש לך פחד, בלי בהלה. שהם מתביישו ומתביישים שונאיו מפניו, שהשונא ישראל הם מתביישו. רש"י בתנ"ך אומר שהבגדים שהם לבשו היה מיני מלבוש מלכות, כל כך מפואר זה היה, שהיה להם שבזה הם לחשו לפני שנכנסו לאש, אף על פי שהיו יוצאים לדון דיני מיטה, הולכים למות לפני נבוכדנצר, אבל לא עשו שום שינוי בבגדים שלהם להשפיל את גדלותם. ומכאן למדו חז"ל שאפילו בשעת הסכנה לא ישנה אדם מן הגדלות שלו, מן השררה שהוחזק בה. כאן מגיע קושיה גדולה מאוד. אולי אתה נכנס עכשיו לאש, אולי זה בלטשחיס? למה אתה לובש את השטריימל ואת הפרק ואת הבקיץ' ובגדי המלכות כמו שאתה הולך עכשיו לחופה, לליל הסדר, ליום טב, בגדים הכי מפוארים, פאר וחוב ויתנויסים לשמוי? עוד כמה דקות זה יישרף. הרי חנני משול וזרי נכנסו לאש על דעת זה שידעו שהם הולכים להישרף לכבוד את שמו יסבורך. אז תיקח איזה סק, או איזה חלוק, בגד שבמילא זה ישן ובלוי, ואתה במילא רוצה לזרוק את זה בפח השפעה,
זה תלבש ותלך לאש להישרף. לא חבל על הבגדים, ההפך, אולי תתרום את זה לאיזה חתן שהוא אין לו כסף, וכל הבגדים המפוחבדים האלו, וזה יהיה לעילוי נשמתך. אומר המרשו, משהו משהו, אומר ההיליגי המרשו, לא כך הולכים לקדש שם שמיים, לבשו בגדי מלכות, פאר וחובויד, הכי מפוארים, בגדי מלכוס, בגדי שבת זה יום טב, וזה מראה שמקבלים את הדין באב וברוצוין. את הולך לקיים מצווה קידוש השם, אל תלך עם שק, עכשיו זה לא תשע באוב, תלך עם בגדים הכי יפים ומפוארים והכי נקיים שיש לך, ובזה אתה מראה שאתה מקבל דין שמיים באב ובשמחו וברוצוין, וכך אתה יכול לברך לקדש את שמו יסבורך. זה נקרא קידוש השם, זה נקרא צידוק הדין, שאתה מקבל את גזירתו יתברך למען שמו, באב או... כך אומר המשהו על הפוסק הזה. בכל אופן, רואים מכאן ש... יש מקרה מיוחד על הצדיקים הגדולים, אומרים חז"ל, יש אישור שהם עשו את זה במקום הנכון לקדש שם שמיים. למעשה, יש כאן קושיה שאפשר לשאול, מחויב בסלבוביס עצמו, אם הוא לא נותן רשות לסכן, להיכנס בסכנה, אז איך החויב בסלבוביס אומר בעצמו, בסוף חויב בסלבוביס, בשער אהב עשה שם פריגבוב, הוא מספר סיפור והוא מאוד משבח אותו. החויב בסלבוביס מספר כמו שסיפר אחד מן החסידים על אחד מהיראים, יהודי יראי שמיים, שהחוסיד מצא אותו שהוא יושן באחד המדברות, הוא יושן במדבר. אומר החסיד ליראי שמיים, אתה לא מפחד מן האריה? אתה יושן במקום הזה? הרי זה פחד, זה סכנה כאן לישון, מה קורה איתך? אומר לו הירי שמיים לחוסיד, אני מתבייש מהשם יתברך שיראה אותי שאני מפחד ממישהו אחר חוץ ממנו. אז רואים שהחויב בסלבוביס משבח אותו, הרי זה לא תואם ממה שלמדנו עכשיו. עכשיו הוא מגנה אותו, הוא אומר שזה אסור להיכנס עם הארי. איך הוא משבח אותו? באב עשה שם פריגבוב. התשובה היא פשוטה מאוד. מה שלא מרשה לנו כאן הרבה בשער הביטוחן, להיכנס ללא צורך במקום סכנה. רבי ינקי ונדן אומר ששם באב עשה שם מדובר שהיה טועה בדרך, נפרד מבני החבורה בסיבה מן הסיבות, הוא נשאר, הוא נקלע עכשיו במקום של עריות. אז כמובן הוא צריך להתמודד, בסדר, מה הוא יכול לעשות עכשיו במדבר? אז הוא אמר שהוא לא מפחד, הוא מפחד רק מהשם. אבל מי שבאמת הולך למקום של חיות וליסטים בשעת נפש, ואומר שהוא עושה כך להראות שהוא לא מפחד ממישהו אחר חוץ מהשם, הוא אומר מפורש שהוא עובר על דברי חכמים. תקף נלמד בשיעור הבא בזאת השם, הגמור בשבת למד בייז, לא יעמוד אדם במקום סכנה. ומי שעובר על דברי חכמים, חייב מיסה ברוכס דו דלד. והוא קורא לו שלוש שמות, שויטה, רושו וגס רוח. כל דבר הוא מסביר. למה הוא נקרא שויטה? שהוא מוסר עצמו לסכנה בחינם. לא נקעת בגוב העריות, לא הפילו אותך. עכשיו זה לא מלחמה. אתה נכנס, אתה רוצה להראות את הביטוחן שלך, אתה נכנס לגוב הרויוס. זה נקרא שויטה. סתם בחינם להיכנס במקום סכנה. רושה, כי הוא לא מפחד מלפני השם. השם עשה שחיות רעות מזיקים בארץ, ויש להם מקום מיוחד שהם נמצאים שם, ואתה מראה בזה ההפך, שאין לך יראת שמיים. יש מקום מיוחד לבני אדם, ומקום לחיות. אם אתה לא צריך לברוח מפני בני אדם, כמובן יש הרבה סיפורים שבמלחמות, אז אנשים ברחו, ליער, באמת נכנסו למקום סכנה, וזה בסדר גמור. למה? כי הם ברחו מאנשים רעים וחטאים לשם, שהם יותר גרועים מחיות השדה, אומר רבי ינקי ונדן. זה משהו אחר? וגס רוח הוא נקרא, למה? מי שהוא בוטח בזכויותיו, הוא אומר, אני אכנס במקום סכנה, והוא בוטח שיש לו זכויות שזה יציל אותו,
נקרא גס רוח. אין צדיק בורת אשר לא יחטוא. יש כאן סכנה, ובשעת הסכנה השטן מקטרג. לך תלמוד מיעקב אבינו, השם הבטיח לו שיחזור לבית אביו בשלום, וירש את הארץ, ובכל זאת היה מפחד מאיסוב. משה רבינו ברח מלפני פארוי, והוא לא הראה לפארוי שלא מפחד ממנו. דוד ברח מפני שאול, ועוד הרבה חז"ל. בכל אופן רואים מכאן ברור שלהיכנס לעשות פעולה, שזה נגד הטבע, זה אסור. כך הוא רוצה ללמד אותנו כאן, שנהיה בריא בנפש, ונדע ברור שאת ההשתדלות חייבים לעשות, ולא לסמוך על הנס. וכן, במעשה במצווה תוף חוב דלת, בחינוך, אומר גם כן החינוך, במצווה ש... לא לנסות נובי אמס, יויסר מדי, אומר החינוך בפרשת וישחנון, לא לעשות מצוות השם על דרך הניסיון. האדם יעשה מצווה, והוא מנסה את השם יתברך, אם הוא ייתן לו את הממתקים. זאת אומרת, הוא לא עושה את זה בגלל שיהודי צריך לעשות את המצווה, הוא מנסה את השם. זה שכבר דיברנו שיש מצווה, יתר מיוחד בצדוק איזה משהו אחר, מל והשם חוי ננדל. אבל האיסור של הניסיון במצוות, הוא אומר, שכר מצווה זה בכלל לא בעולם הזה. היום לעשות יסום, ולמוחר לא ילבבו, לקבל שכר. כמובן, למדנו, ילבנו גמול ביטחוינו באוילם הזה ובאוילם הבא, שמי שעושה מצווה והוא בוטח בשם, כמובן צריכים להאמין שהשם יסבורך ילווה אותו רק בדברים טובים. אבל אתה לא יכול לעשות את המצווה עם תנאי שהשם יתברך ישלם לך על זה, ואם לא, אז הוא כבר נהיה בוגז, הוא כבר לא מוכן לזה. אז מוכיח לנו כאן הרבה ברור שצריכים להבין שאת ההשתדלות חייבים לעשות, אף על פי שזה לא מובטח שיצא לפועל את התוצאות כפי ההשתדלות שלנו. למה יש כאן? שהוא הביא כאן את הפוסק, לא יצא נעשת השם אלוהיכם, אז למה יש לשואלים שהיה יכול להביא פוסק מלפני זה, באותו פרשת בבסחנון, רק ישומר לכו ושמו נפשך מאויד, ונשמרתם מאויד לנפשו יצאיכם. אז בשביל מה הוא הביא את זה? הרי על הפוסק הזה, ונשמרתם מאויד לנפשתיכם, כותב הרמב״ם באילכז רויצח, פרק י' א', הלוך ד', מצווה עשי, להסיר כל מכשול שיש בו משום סכנת נפשות, ולהישמר בדבר יפה יפה, כך אומר הרמב״ם, על הפסוק ישומר לכו ושמור נפשכו מאויד, זה פסוק כך נפסק בשולחן ערוך גם כן, ונשמרתם מאויד לנפשותיכם, שצריכים לשמור על הנפש שלא יביא את עצמו לידי סכנה. אז זה גם כן, זה הפירוש, להכניס את עצמו לסכנה בשביל שהוא בוטח בשם, אז הפירוש שהוא סומך על הנס ואין סומך על הנס. אז בגלל זה הוא כתב, לא ישנס את השם הלכיכם, כך שנס את זה ממסו, שלעשות פעולה, להיכנס בכוח, אל תסמוך על הביטוח, זאת אומרת, אל תלמד את הביטוח לא נכון, זה רוצים ללמוד כאן. אז בעזרת השם, מתקדמים עוד כמה שורות ועוד כמה שורות, בסייעתא דשמיא, ולאט לאט נכנסים יותר פנימה בתוך פרק ד', ואחרי שהרב מלמד אותנו שחייבים לעשות את ההשתדלות לקיום אודום, אף על פי שאני לא בטוח שכך יהיה התוצאות, אז תקף נלמד, אחרי שכבר בטוחים שצריכים לעשות את ההשתדלס, אחר כך נמשיך בעזרת השם את כל העניינים, כמה לעשות השתדלת, ואיך ובמה, איך מתמודדים אלו שעושים השתדלות, והוא צריך באמת לקיום האדם, אבל חוץ מזה על הקיום יש לו חובות להחזיר, מה יהיה עם החובות הישנים, מה שווה ההשתדלות, אם במילא ייכנס רק כמה אחוזים, ואת הרוב הוא צריך להחזיר, לאט לאט אי אפשר לעשות את כל פרק ד' בשעה אחת, והכל הוא ידבר בעזרת השם, הכל על מקוים היובי בשולם,
ויהי רצו, הן מלפני אבינו שבשמיים, שהימים הקדושים האלו, שאנחנו עושים עכשיו, כמה ימים אחרי חג השבועיס, או עובר עלינו לטבע ולברוכו, שיושקע כל השפועיס טבעיס, עכשיו אנחנו נמצאים בטס, סיבן, שיש כאלו שאומרים שהחשבון של החודש התשיעי, יום התשיעי, השעה התשיעי, זה ימי סגולה של עכשיו טס סיבן, אז היורצייט טס סיבן שיש אחד מהרבס, הרב יצחוק אייזיק ברבי סוחר בריש מזידית שויב, והוא היה אומר כל פעם לחסידים להתרגל, כשמישהו היה לו איזה מתנה טובה שהוא קיבל, אחד נפל ולא קיבל מכה, והיה לו, הוא ניצול מכל מיני דברים, והיה לו חסדים מיוחדים, אז הוא אמר לחסידים, תתרגלו להגיד, לא שהיה לי נס, תגיד, השם נעשה איתי חסד. נס זה עניין של רבים. מועידים אנחנו לוח על ניסיך שבכל יום אמונו, עם כולנו, כל כלל ישראל שעושה ניסים להוויסינו בו עם אמוהם, וכן בזמן הזה הוא עושה לנו ניסים בכל יום, בכל יום, בכל שעה, בכל רגע. אבל מכיוון שלומדים כאן שעל נס לא מבקשים, ואם עושים נס מנקים לו מהזכויות, אז אומר להתרגל, אמר אז ביצוי ורבא, לא להגיד שהשם עשה לי נס, תגיד חסד, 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 השם עשה איתי חסד. על חסד לא כתוב שמנקים, הוא עשה איתי חסד, לא מגיע לי באמת, לפני מישור הסדין הוא התחסד איתי. אז במילא שנזכויו את כל הדברים האלו, ונזכה שהשם יעשה איתנו או התחסודים, גלויים, הראינו השם חסדכו, שנזכה לא התחסודים, שנזבורך בפרנוסו טויבו, ובשלווס הנפש, ונזכה ונחכה בשמחו רבו, וכל הדברים הקדושים ייכנס בנו, וכל מה שיותר לומדים ומתחזקים בעוד משהו בתוכן, אז זוכים לעוד הבטחות של כל טוב הצלוחס. איך אמרנו בשיעור הראשונים? דברי מנחם מנדל מויטבסק, שאם אדם מאמין אשגחוסוי בפרוטוס, מושגח בפרוטיוס. כל מה שאדם מאמין יותר שהשם מזבוח משגיח עליו, אז הוא באמת יהיה מושגח יותר עד נוי כפץ בוי ממש. רבי ינקי ומגיד מדובנה אמר, סוף פרקי בשער הביטוחן שלו, הוא אומר ככה, פרי הביטוחן האשגוחה, מה יש לנו מזה שאנחנו מתחזקים בביטוחן? התוצאות של זה, הפירות, זה ההשגחה. הוא אומר כך, וכל יותר שיחזק ביטחוינוי בלויקוב, כל מה שיותר אדם מתחזק בביטוחן, יויסיף אולו והשגוחה ושפע או אלוקוס, הוא מוסיף על עצמו, הוא מושך מלמעלה כלפי מטה, שהשם יזבוח ישגיח עליו יותר ושפע אלוקוס, יותר סייעתי דשמיה. אז כל שורה ועוד דקה ועוד סיפור של השגוחה פרוטיס, כל התבוננות שמתבוננים בעניונים של השגוחה פרוטיס באמונה ובתוכן, אז כל אחד עושה טובה לעצמו שהוא משפיע עליו עוד אשפויס, טויבויס ואשגוחה ושפע הלוקוס וסייעתי לשמיה. יהי רצון שנזכה לו זה, כל הקו אשגוחה פרוטיס, זה משפיע אשפויס, טויבויס באוילום, בפרט לאילו שמאזינים, אז כבר אנשים אומרים שרואים ברור את האשפויס, הטויבויס שמושגחים מלמעלה ביותר אשגוחה, ומרגישים יותר את השפויס של השגוחה פרוטיס, של שפע אלוקוס. ירוצה שנזכה לאויד ואויד כהנה וכהנה. אשתו בגול ובזמן קורי ונעימה, אמן. השיעור מתוך קו השגחה פרטית. ניתן לשמוע שיעורים וסיפורי השגחה פרטית בקו השגחה פרטית. מספר הקו מישראל 02-30-11-300, 02-30-11-300, מארצות הברית 1-6-4-6-5-8-5-2-9-7-9, מאנגליה 03-30-39-00-48, מבלגיה 323-369-6766.